אוקיי. בוקר טוב. קודם כל, אני מאוד מעריך שבשעה כל כך מוקדמת, יש כבר אנשים פה. Good morning, Matthew, our chairman just joined us, Sandra Kahn, our co-founder from New York, they came specially from New York, and Aaron Frankel, our president came from Monte Carlo, specially to be with us, and our first lecture today will be General Uzi Dayan, the deputy chief of staff of the Israeli army, and coming from a Nobel family in Israel, the Dayan family. His uncle was Moshe Dayan, the late Moshe Dayan. His late father perished in the War of Independence when he was 100 days. And he actually didn't even knew who his father, and his father was the brother of Moshe Dayan. But Uzi Dayan... He's still alive. Still alive. For 120. יש לנו זכות גדולה שעוזי הסכים להיות איתנו כאן בלימוד. אני לא יכולתי להתעלם מהאזור שבו אנחנו נמצאים, והתקשרתי אליו וביקשתי ממנו שיבוא איתנו, יראה פעם מה זה לימוד. המשפחה שלו באופן טבעי במקור, או מקייב, או מאודסה, או ממיר. זאת אומרת, הוא בא מהפל אוף סטלמנט, כמו הרוב הגדול של היהדות אשכנז שגרה בארץ. ועוזי ידבר היום על ה... דרך אגב, בלי כל קשר, בחיים האזרחיים שלו, לא כמילואים, אלא הוא יושב ראש מפעל הפיס, שאולי זה המפעל החשוב ביותר שתורם לתרבות ולחינוך במדינת ישראל, ואולי בסוף לשאלות יהיה לו זמן לדבר על זה, אבל בעיקרון ביקשנו ממנו שידבר, ואין מומחה טוב ממנו, הוא זה היה סגן הרמטכ"ל בתקופת אהוד ברק, נכון? שבאהוד ברק היה רמטכ"ל. לא. מי היה רמטכ"ל? הייתי סגן הרמטכ"ל? לא, אתה היית סגן הרמטכ"ל, מי היה הרמטכ"ל? מופז. שאול מופז? לא סתם, אתה לא זוכר את זה. תשמע, הבת שלי הייתה המזכירה שלו כשהוא היה שר הביטחון. No one is perfect. הוא היה גם ראש המל"ל. בקיצור, הוא היה, ויכול לתת לנו סקירה שלמה על המצב הביטחוני היום במדינת ישראל, מסוריה ולבנון. דרך אייסיס, טורקיה, מצרים, ירדן, אור השם, איראן, עיראק, צרות לא חסר, והתפקיד שלו זה לא לפתור את הצרות, הלוואי ויכולנו כולנו, אלא להסביר את הצרות. אני מקווה שאחרי שהוא יגמור לדבר לא תקבלו כאב עוד בטן עוד יותר גדול. אז אני רוצה להציג בהנאה ובכבוד רב את אלוף מילואים עוזי דיין, בבקשה. טוב, קודם בוקר טוב. כן. מילה ראשונה. כן, תראה התחלה. אנחנו מתבשרים היום בעיתון שיוסי כהן. וכאן עובר. לא, יוסי כהן, ראש המוסד החדש. כן, עובר. כבר תמיד נדוניה טובה עם היחסים, מחדש יחסים עם טורקיה. דווקא אמרתי, יוסי כהן וצ'חנובר, צ'חנובר מטפל ביחסים עם סוריה, עם טורקיה. אני חושב שזה דבר מצוין. כן, יבואו אחר כך, לא, ירח דבש לא יהיה פה. לא יהיה פה, לא שמחה גדולה טורקים, שמחה עוד יותר קטנה ארדואן. אני מזכיר לכם שלפני כמה שנים היה ראש ממשלה שהציע לעשות שלום עם סוריה בתיווכו ההוגן של ארדואן, נכון יפה? הוא היה צריך להביא את זה. אבל אני אומר כך, יש לנו מספיק אויבים. יש סיפור על מישהו, לא, טלפונים, רק אני מדבר פה. רק אני מדבר. שני שנים היה שר חוץ צרפתי שהוא הלך למות לפני, זה כבר בתקופת ימי הביניים, ובאו אליו לפני מותו ואמרו לו, אתם יודעים, הנוצרים עושים הרבה הכנות לפני המוות, בניגוד ליהודים שלא עוסקים, רק כשאתה מת עושים שבעה, אבל לא מתעסקים זה לפני כן. ואמר לו, תתפלל ותגיד זה ותגיד זה, וחוץ מזה דחף לו איזה נייר ואמר, תגיד את זה, אומר מה זה, הוא אומר, זה מכחיש את קיומו של השטן. אז הוא אומר, תראה, במצב שאני נמצא, לא כדאי לי לעשות אויבים חדשים. טורקיה, לישראל יש אינטרס גדול להסדיר את היחסים עם טורקיה. ממש מסודר זה לא יהיה, אבל להוריד את הלהבות. למה? כי אנחנו לא תצא מזה שמחה גדולה, אבל לעומת זה,
אנחנו לא מחפשים אויבים נוספים על מה שיש לנו. טורקיה לא תהיה מה שחשבנו פעם הגשר לאירופה, ומצד שני האיום הטורקי העיקרי הוא שמבחינה אסטרטגית הדבר הכי פחות סימפטי, לא שלא נדע להסתדר את ישראל, זה טבעת של אחים מוסלמים מטורקיה עד מצרים. ולכן אנחנו לא צריכים, כל מה שניתן להסביר את היחסים האלה זה דבר טוב. לשים לב שגם המהלך הזה שהיה בשוויצריה לא, הוא לא כדי כך טוב כמו שהם תארים אותו, כי לא סיכמו דברים שקשורים למרמרה. ואני, שאתם זוכרים שארדואן הודיע פעם שהוא יבוא בראש אוניות טורקיות לעזה, שאלו אותי מה צריך לעשות, אמרתי צריך לטפל, כמו בכל אחד שמשיג את המים הטריטוריאליים שלך, ואכן הכותרת למחרת הייתה שאלוף דיין ממליץ לפתוח באש על ארדואן וזה הזיק. אבל היום בבוקר הודיע בעד שאנחנו כן מזכירים לנשואים והכל, אם אמרו ברדיו, אז אני הסתתמו טענותיי, אני לא יודע מה להגיד. דרך אגב, אני מקווה שזה נכון. יש פה מידה מסוימת של השפלה, אבל בדבר הזה יהיה פה היום איבט ליברמן, והוא ירחיב בעניין הזה, אני בטוח. כן, כן. אז אנחנו גמרנו עם טורקיה וחוזרים לענייננו. קודם כל, נכון שאני לבוש יפה? כן. אני תמיד לאשתי דואגת לעניין הזה, ואני פעם הלכתי לעשות באיזה כנס של חינוך. אז היא אמרה לי, מה אתה הולך לעשות היום? אני אומר, לך לכנס. היא אומרת, מה זה חינוך? היא אומרת, אתה מדבר שאמרתי כנס. אמרה, תתלבש יפה. אמרתי, אני תמיד לבוש יפה. אמרה, א', אתה לא תמיד לבוש יפה, היום אתה צריך להתלבש יפה במיוחד, אתה הולך לדבר על דבר שאין לך מושג בו, לפחות תהיה לבוש כמו שאתה. אז אני הולך לדבר על דבר שיש בי מושג בו, אבל רובנו לא יודעים מה יקרה איתו. וזה הערכת מצב אסטרטגי של המזרח התיכון. אני הייתי יועץ לביטחון לאומי של שני ראשי ממשלה, ואני יודע, והייתי ראש אגף התכנון בצבא, והייתי אחראי למסע ומתן הביטחוני עם הירדנים ועם הסורים ועם הפלסטינים ועם עוד כמה, ולכן אני יודע על מה מדובר, אבל אנחנו חיים היום בתקופה היסטורית, אתם תוכלו לספר כל אחד לנכדים שלו כבר, לילדים שלו בעתיד, אנחנו חיינו בתקופה מעניינת, באמת תקופה לא רק מעניינת, אלא עם השלכות היסטוריות, ולא נגיד את הבדיחה על מה הסינים אומרים וכו וכו, אלא ניגש ישר לעניין. הערכת מצב אסטרטגי עושים בשיטה שנקראת מקרו. זאת אומרת, אלוהים לא נמצא בפרטים. דרך אגב, כל ההחלטות החשובות שקחתם בחיים, אם ישאלו אתכם למה, חתנתם על המעט העבודה וזה. כל מי שאומר, היו לזה המון סיבות, או שהוא משקר, או שהוא לא רוצה להגיד את האמת. בדברים הגדולים, בערכות מצב, ביעדים, לא בתוכניות, אני מדבר זה, אין הרבה שיקולים, יש מעט שיקולים. הבעיה היא שזה מערבב שיקולים שהם חלקם שיקולים פונקציונליים, מעשיים, השוואות, ניתוחים, הערכות, הסתברויות, אבל חלקם הם לא רק אמוציונליים, אלא הם קשורים לאמונה, הם אמוניים. ככה אנחנו חושבים, עוזה עדפותיי. וגם הניתוח הזה יסבול מהדבר הזה. כלומר, אני מערבב בו בהכרח את דעותיי. אז אמרנו תקופה מעניינת. שבע הבחנות מהירות על המזרח התיכון היום. אחד, אי הוודאות חזרה למזרח התיכון ביג טיים. אנחנו לא יודעים מה יקרה בירדן, אנחנו לא יודעים מה יקרה בסוריה, אנחנו לא יודעים, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה קורה בעיראק, נראה, אנחנו לא בטוחים מה יהיה במצרים, אם 15 שנים, הכל לא ברור ולא ודאי. זה מוביל להבחנה השנייה. המומחים, קרנם ירדה.
סבתא שלי, זאת מאדסה, הייתה בזה למומחים, אז קראו להם אקספרטים. היא תמיד הייתה אומרת, קינדר לך, אל תקשיבו לאקספרטים כל כך. היא אומרת, תמיד תזכרו שתיבת נוח בנה יהודי אחד אמטור, ואת הטיטניק צוות של אקספרטים. אז קשה מאוד. המומחים הם פחות מומחים, כולל המומחה הזה, כן. לעומת זה, עולה קרנם של ההמונים. מכל הבחינות. רגע, מה אתה עושה לי בדיוק? כן? להיסטוריה. לא צעצר? חג חנצר להם. עוזי, אם אתה רוצה לדבר במיקרופון אפשר. לא, לא רוצה. כל עוד זה לא קוצב לב, אנחנו. ההמונים עלתה חשיבותם. עכשיו, זה לא שהמונים יכולים להשיג כל דבר שהם רוצים, אבל יש להם השפעה, גם במדינות דמוקרטיות וגם במדינות לא דמוקרטיות, ויותר ויותר מתחשבים בהם. לא תמיד ההמונים יודעים מה הם רוצים בדיוק. כשהם הולכים לכיכר תחריר, אז מה שהם אומרים בעצם זה, תספרו אותנו בעברית פשוטה, זה מה שהם רוצים, אומרים. אבל אין להם, זה לא הולך ולנסה עם הקדרים והתוכנית ומהפכת הפקסי נקרא פעם, אז עכשיו זה כבר האינטרנט. אי אפשר בפייסבוק לשנות דברים גדולים, אבל אפשר להביא הרבה המונים לכיכר, או אפילו להשאיר אותם בכיכר הפייסבוק, גם זה עובד. זה הביא לעוד דבר, והוא עליית קרנו של הטרור. במצבים כאלה של אי-ודאות ושל התנגשות, הטרור מתחזק. אבל הנקודה החשובה ביותר במזרח התיכון זה האי-ודאות שאמרתי, ומצד שני מלחמה אזורית שיש לה פוטנציאל לגלוש גם להשלכות גלובליות. מתי התחיל כל העניין? אפשר לדבר על זה המון, אומרים, אתם זוכרים, המלצר מתוניסיה וזה? לדעתי התחיל באיראן ב-2009 במהפכה הירוקה, שכולם אמרו, זה עניין איראני פנימי, הרגו כמה עשרות אלפים, עשו כמה עשרות אלפים איראנים, אף אחד לא התערב, לא ארצות הברית, ודאי לא אנחנו וכולי. אני חושב שזה מה שהדליק את האש של פעם. התוצאה היא שמצד אחד יש מלחמה אזורית, אני קורא לה מלחמה בגלל שזה כבר כמעט 300 אלף הרוגים, לא זזות דיוויזיות של טנקים, אבל כל הרבה מדינות בעולם מעורבות בזה. 60 אלף טרוריסטים ג'יהאדיסטים חדשים הגיעו לסוריה, אחר כך הם צריכים ללכת, נולד אייסיס, דאש וכולי. זה מלחמה אזורית, הוסיפו את האספקטים הכלכליים המאוד בעייתיים של האזור, חוץ מאצלנו, נדבר על זה. וזה נקראת מלחמה. יש לה עכשיו גם השפעות, גם גלובליות, גם בדברים הפשוטים מאוד. לא רק דרך הנפט והדברים האלה, לא רק דרך התערבות המעצמות, שחלקן כמו רוסיה חזרו להיות מעצמות, אלא גם בדברים הכי פשוטים, כל הטרוריסטים הג'יהאדיסטים האלה שהסתובבו בסוריה, מה הם יעשו אחר כך? הם יבנו התנחלות בזה, בחמאס? לא. יחזרו למדינות שלהם, שזה בכל העולם, וככה מפיצים טרור. תוסיפו לזה את הגל של הפליטים, לא יודע אם נקרא לזה פליטים, כן, אבל זה פליטים במקומות שונים, שדרך אגב עיקרו לא בגלל המלחמות, אלא לדעתי בגלל המצב הכלכלי הגרוע כבר איזה עשור בהרבה מדינות, ותקבלו מלחמה אזורית. המלחמה האזורית הזאת מביאה לשינוי דרמטי שאפשר לתאר אותו בשלושה גלים. אחרי מלחמת העולם הראשונה, סייקס פיקו וכולי, לא בדיוק, אבל כתוצאות של זה, חילקו את המזרח התיכון, את הלבנט ואת המנדט הבריטי, למדינות מלאכותיות שקראו להם מדינות לאום, הלאום לא ידע בדיוק שהוא לאום, ושמו בראשן מלך. כולם היו עם מלך. סוריה היה לה מלך? התשובה היא כן.
לבנון היה למלך, כן, אפילו את המדינה הקטנה של הדרוזים וכולי. סליחה, יש שם לא שומעים את זה? וואלה? עכשיו שומעים? כן. טוב. הגל הראשון מדינות, מונרכיות, מדינות עם מלכים. חילקו אותם עם קווים ישרים וכולי. צ'רצ'יל קרא להם כבר אז, "Tribe with a flag". שבטים או שבט עם דגל. זה שומעים באמת את זה? כן, כן, שומעים. טוב. את שומעת? כן? זה המבחן האולטימטיבי. אחר כך בא גל של גנרלים. גנרלים נכנסו בנעליהם של המלכים איפה שהם הצליחו. לא תמיד הצליחו, אבל בהרבה מקומות הם הצליחו. סוריה, עיראק, מצרים. הגנרלים לא רצו לשנות את העולם, הם פשוט רצו לשלוט, אמרו אנחנו נעשה את זה יותר טוב, פחות מושחת, יותר רצון העם, לא חשוב. לא נהייתה מזה דמוקרטיה בשום מקום, אבל במקומות מסוימים הם הצליחו, במקומות מסוימים הם לא הצליחו. עכשיו בא הגל השלישי. הגל השלישי הוא דבר אחר לגמרי. זה ארגונים שמוחקים את הגבולות, לא נכנסים בנעליהם. אייסיס לא רוצה לשלוט במקום בשאר אל אסד. רוצה משהו אחר לגמרי. התוצאה היא של המלחמה, של הטרור ושל המצב הזה, של השינוי המבני הזה, הוא שמדינות מתחילות להתפורר. לא כולן, נקווה, אבל יש בזה שינוי גדול שמאוד קשה לחזות אותו. השינוי הזה, שימו לב, כמעט כל המדינות במזרח התיכון תחת האיום הזה. אתם זוכרים את צ'רצ'יל עם השבטים, עם הדגל שלו? יש רק 4 מדינות אמיתיות במזרח התיכון. מה זה מדינה אמיתית? זה אומה שיש לה מולדת, שיש לה תרבות, מורשת, שפה, ושהיא מספיק חזקה בשביל לשרוד בעולם כזה. 4 הם איראן, טורקיה, ישראל ומצרים. כל השאר הם שבטים עם דגל. זה לא אומר שאין להם זכות להתקיים. גם ארצות הברית אפשר להגיד, התחילה לא כמדינה באוסטרליה. זה לא אומר שהם לא, אין להם זכות להתקיים, וזה לא אומר שהם לא התקיימו. זה אומר שהם תחת איום. לא בסודן כבר, סוריה ועיראק בדרך, עוד מדינות, חלק מהקטנות של המפרציות, ונקווה, תימן, וחלק אחרינו. בקיצור, יש פה איום גדול, ולכן אמרתי, אני חוזר למצב שאנחנו במצב של אי-ודאות, כלומר אנחנו לא יודעים לומר מה יהיה בדיוק מחר וכו'. הבחנה שביעית, כן, בבקשה. אני מבין שאנחנו מדברים על מה שמסביב לישראל, אבל פשוט הרמת להנחתה, אמרת שישראל היא מדינה שעונה על המאפיינים שלה. זה גם כן כאילו לא לגמרי ברור מאליו. זה גם כן כאילו. לא, אני... בעברית יש צבע עם 3 כפים, כאילו כחול כזה. התשובה היא כך. אכן ישראל היא מדינה אמיתית. זה לא אומר שהיא לא תחת איום. גם מדינות אמיתיות צריכות... אני, מה שזה אומר, שזה לא מתפורר. טורקיה, כמה שלא יריבו וזהו, מצרים, גם אם האחים המוסלמים יעלו, לא תתפרק ותתפורר. מדינות אחרות הן תחת האיום הזה. ישראל היא מדינה קטנה יחסית, אבל נגיע לזה. אני לא חושב שהישראלים חושבים שישראל היא באיום קיומי, וגם אני לא חושב כך. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להגן על קיומנו וכולי, נדבר על זאת. הדבר האחרון, ההבחנה האחרונה מהשבע, הוכח שהקונפליקט הישראלי-פלסטיני הוא לא שורש כל הבעיות במזרח התיכון. ואם הוא לא שורש כל הבעיות,
כנראה גם לא הפתרון לכל הבעיות. זה לא אומר, זה לא דבר חשוב מבחינתנו, זה לא אומר שהנושא הזה ירד מסדר היום, אבל אני אומר לכם, במקומות בעולם, שנפגש עם אנשים מאיראן ועד המגרב, הסוגיה הישראלית-פלסטינית ירדה למקום 8-10 בסדר עיסוק והבעיות שלהם. זה לא אומר שזה לא ימשיך לככב בארצות הברית ופה באירופה, כמובן שאצלנו גם בצדק זה ימשיך ככב, כי זו הסוגיה בחצר שלנו. מה הסיבה דרך אגב? כלומר, אני חושב שבארצות הברית זה כן מככב במקום הנושא. אוי, מה הסיבה? זה ארוך. שאלה, שואל, מה הסיבה לזה שאתה מככב? אני לא בטוח. אני בפעם האחרונה, לפני שנתיים שהעליתי את זה, שנה, בסטייט דפארטמנט, קיבלתי שתי תשובות. אחת קצרה ואחת ארוכה. הקצרה הייתה, חבר'ה, זה אחד המקומות שאנחנו יכולים עוד להשפיע, אז מתכוונים לא לתקן את כל העולם, פחות את זה אנחנו יכולים להשפיע. יש גם אינרציה, השנייה היא ארוכה, אעשה את זה בקצרה כי זה סיפור טוב. וזה שמעתי ממי שאחראי על מחלקת ישראל במועצה לביטחון לאומי האמריקאי, ב-NSC, לא, עכשיו הוא לא שם, אל תתקשרו את זה למישהו כרגע. והוא אמר, אתם מכירים את הסיפור עם הבן של הצ'יף האינדיאני שהלך ללמוד בהרווארד או בסטנפורד במקרה שלי? הבן של הצ'יף האינדיאני היה מאוד מאוד, בישראל עוד מותר להגיד אינדיאני, היה מאוד ככה מוכשר וזה, שלחו אותו ללמוד, והוא למד תואר ראשון, המשיך לתואר שני, מחשבים, ניתוח מערכות, והוא כולו נדבק לזה, פתאום מגיע מייל, אבא מת. נוסע מהר לשבת, מגיע בשעה, ואחרי האבל וכולי, אומר, תשמעו, אני ככה באמצע תחובות לתואר שני, וזה, הוא לא זה תואר שני, אתה עכשיו הצ'יף. הוא אומר, אתה הבן של הצ'יף, שלחנו אותך בשביל שתהיה צ'יף. הוא אומר, אני לא יודע להיות צ'יף. אומרים, בשביל מה שלחנו אותך ללמוד בכל המקומות האלה? ואומרים, חוץ מזה, זה פשוט, אז כן, אם אומרים לא, אתה שואל את הרוחות, והרוחות, מה שהם אומרים לך, אתה אומר לנו. הוא אומר, מה אני שאלת הרוחות? אומרים, תראו עכשיו קיץ, אומרים לו, נגיד עוד מעט, תהיה חורף. צריך להתכונן לחורף. תשאל איזה חורף יהיה. הוא לא יודע מה לעשות, אבל לא נעים לו. הולך לאוהל וזה, כשר להרווארד ולמרכז חיזוי, אומר, איזה חורף יהיה? אומרים לו, תגיד, אתה הבוגר שלנו? אתה לא יודע שאין לנו מושג איזה חורף יהיה? אבל אנחנו יודעים איזה חורף יהיה. אז הוא אומר להם, כן, אבל לוחצים אותי. אומרים, אם לוחצים אותך זה פשוט, תגיד להם שיהיה חורף קשה. הוא אומר, למה? אומרים, זה the worst case scenario. אומרים את הדבר הקשה, ואם זה יהיה, אתה גדול, ואם זה לא יקרה, לא קרה שום דבר. טוב, אוסף את השבט זה, אומר, יהיה חורף קשה. יעדים, יודעים מה לעשות, רצים, חוטבים עצים, פנים מערומים, פנים תדרכים, מסמנים, עושים כל מיני שלטרס, מחסות. חודש לפני החורף הם כבר גמורים וזה, אומרים, תשמע, אנחנו עובדים כמו חמורים, בוא תשאל עוד פעם את הרוחות, כי זה, בקצב הזה יהיה קשה להגיע לחורף. אז הוא, טוב, הוא כבר יודע, הוא הולך לזה, עוד פעם מתקשר, הוא אומר, תשמעו, אני יודע שאתם לא יודעים איך יהיה החורף, אבל אני רוצה להתייעץ איתכם, אומרים, לא, לא, עכשיו אנחנו דווקא יודעים. הוא אומר, רגע, אמרת להם שיהיה חורף קשה, אומרים, יהיה חורף קשה מאוד. אז הוא שואל אותו, אז איך אתם יודעים עכשיו? אומרים, האמת היא, אנחנו לא יודעים, אבל האינדיאנים חוטבים עצים כמו כולם, נראה לי אותי איזה סיבה. ולכן, במידה מסוימת, הנושא הוא על סדר היום, כי האינדיאנים חוטבים עצים כמו מטורפים. נעבור מזה ישר, אני אמרתי לכם, מקרו, למדיניות ישראל, ונלך איזה כמה דברים על מקומות מסוימים ספציפיים במזרח התיכון. הדבר הראשון, במצבים של אי-ודאות כאלה, קודם כל להפנים, מה שהיה לא יהיה. זה לא אומר שבכל מקום זה לא יהיה, אבל הניסיונות לנתח כל מיני דברים ולהגיד, היה כך לפני 10 שנים, זה לא. זה לא איזה מין התקדמות כזאת ליניארית או אפילו אחרת, זה מצבים שונים. זה נכון לגבי סוריה, זה נכון לגבי מצרים, נכון בהרבה מקומות.
דבר שני, במצבים של אי ודאות יש שני דברים חשובים לעשות. אחד, לשפוט את האויבים שלך או המתחרים שלך וכולי על פי היכולות שלהם ולא על פי הכוונות שלהם. אתה לא יודע מה הכוונות שלהם, אתה חושב שאתה יודע מה הכוונות שלהם, ואחר כך הכל מתהפך. ולכן צריך להתכונן לפי היכולות וה-capabilities ולא לפי ה-intentions, לפי הכוונות שלהם. דבר שלישי, צריך במצבים כאלה לשמור על נכסים אסטרטגיים. הנכסים האסטרטגיים של ישראל הם בגס שלושה. אחד זה ירושלים, לא רוצה להיכנס לזה כי זה באמת חסי אמוני וכולי, לא כמבצע. שניים זה גבולות בני הגנה. שלוש זה הלכידות של החברה הישראלית והקשר של ישראל עם העם היהודי בכלל. אלה הנכסים האסטרטגיים האמיתיים של ישראל, יותר מהמרכבה 5 ומה-F15I וכו' וכו'. הדבר העיקרי שיעמוד על הפרק בזמן הקרוב הוא המלחמה בטרור מצד אחד, ומצד שני שמירה על נכסים אסטרטגיים. בואו ניקח אחד אחד בקצרה. מלחמה בטרור, גם על זה אפשר לדבר כל כך הרבה, אבל נאמר בקצרה כך. הטרור איננו איום איום קיומי על עם ישראל. זה לא יפה, ואם אתה אומר את זה מיד יורדים עליך, אבל ניתן לחיות איתו. זה לא אומר שזה נחמד, זה לא אומר שצריך לסבול את זה, זה לא אומר שצריך להתעלם וכו' וכו', אבל זה לא איום קיומי, הוא לא מאיים על הקיום של ישראל. אבל הוא איום אסטרטגי. מה נקרא איום אסטרטגי? הוא יכול, אם אתה לא נלחם בטרור באופן אפקטיבי, אז אתה משאיר את המפתח בידי הטרוריסטים שיכולים להוריד כל דבר שאתה עושה מהפסים מתי שהם רוצים. כי הוא נוגע בנקודה מאוד רגישה של דעת קהל, של מחלוקות פנימיות וכולי שיש. איך נלחמים בטרור? קודם כל, כל מי שאומר שאי אפשר להילחם בו צבאית וזה לא עניין של כוח וכולי, שיחזיר את המפתחות. זה לא אומר שכל דבר אתה פותר אותו טוטלית, 100% waterproof גמרי וזה. זה לא המצב, נכון. אבל ניתן להילחם בטרור בצורה אפקטיבית. אני אגיד שתי הבחנות על זה. במקום לרדת לפרטים, יש שאלות אפשר. הדבר הראשון, במלחמה רגילה, ה-good old wars, המלחמות הקלאסיות, מנצחים על ידי זה שאתה כובש שטח ומשמיד אויב. תראה לי את המפה בהתחלה ובסוף המלחמה, תראה לי את הסדק, את סדר הכוחות בהתחלה ובסוף המלחמה, נגיד לך מי ניצח. במלחמה בטרור צריכים חמישה מאמצים. מאמץ מדיני, פוליטי, דיפלומטי, מאמץ ביטחוני שהוא כולל גם השנדה וכולי, אבל לא רק, מאמץ כלכלי, מאמץ משפטי, ובסופו של דבר מאמץ שנקרא לו תודעתי. ומי התקשורת ועד התודעה של האנשים. רק כשאתה לוקח את חמשת המאמצים האלה לאגרוף אחד, אתה מנצח לאורך זמן את הטרור. לא תמיד אתה, זה לא אומר שאתה עוקר אותו לגמרי מהמחשבות של האנשים וכו', אבל אתה מוריד אותו לרמה סבירה. דבר שני, ניתן לנצח ארגון, להכריע ארגוני טרור שיש להם בסיס טריטוריאלי על ידי איום על עצם קיומם הטריטוריאלי. אחת הסיבות שהפלסטינים הלכו למסע ומתן אשף, מסע ומתן עם ישראל, היה שהם סולקו מהבסיס הטריטוריאלי שלהם בלבנון. זה לא היה נתפס אז כהצלחה גדולה, והייתה מלחמה שיש יותר מה ללמוד מהשגיאות שלה, מאשר דברים אחרים, אבל היא השיגה את זה. ולכן למשל בחמאס, אם אתה רוצה להרתיע טרור, תאיים על בסיסו
הקיומי. יש שני בסיסים כאלה. כי אתה לא תצליח להפריד בינו לבין העם, לא תצליח. מה שלא נעשה בעזה, העזתים תמכו בחמאס ולא בישראל. אבל ניתן להכריע את זה או על ידי כך שאתה מסלק אותו מהבסיס הטריטוריאלי שלו, או על ידי זה שאתה מחסל את הצמרת שלו תוך זמן לא ארוך, נגיד חצי שנה. לא פעם בשנתיים מישהו, וזה. ככה נפרדנו מארגונים שפעם הם היו ידועים והיום אף אחד לא יודע מה זה. צבא האדום היפני, באדר מיינוף, ספטמבר השחור, קאקי, כל מיני כאלה לא מוכרים באומן ואינדונזיה וכו'. ולכן ניתן לעשות את זה, יש לזה תשלומים. לא צריך בהקשר הזה לדבר על אופק מדיני. צריך לדבר על אופק מדיני באסטרטגיה כוללת, אבל לא בהקשר של הטרור. אני הייתי ראש המשלחת הביטחונית בימים של רבין, והלכתי איתו לכל האוטובוסים שהתפוצצו בשיא האופק המדיני שהיה. וזה גם מובן, אם זה מצליח, ודאי שיהיה טרור. ואם זה לא מצליח, ודאי שיהיה טרור. ואם לא זה ולא זה, ודאי שיהיה טרור. לכן טרור הוא יותר כמה הזדמנות וכולי שניתנת לזה. גבולות בני הגנה. יהיה לכם עוד דבר לגבי טרור, רק זה סיפור מעניין. אני עשיתי פעם מחקר, שהייתי ראש המועצה לביטחון לאומי, ושוחחנו עם כל המחבלים הטרוריסטים המתאבדים. אפשר לעשות את זה? התשובה היא שאפשר לעשות את זה. מי שנשאר בחיים? לא מי שנשאר בחיים, אלא מי שהלך כל הדרך ונשאר בחיים. זאת אומרת, כולל להפעיל, למשוך את הסוויץ', הכל, עשה את הכל, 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 עד הסוף, וזה לא התפוצץ. היו 22 כאלה. ועשינו להם מחקר פסיכולוגי ופה ושם, עם כולם. והתשובה היא שמה שמשפיע עליהם, ניגוד למה שאומרים, זה מה יקרה למשפחה שלהם. שני דברים משפיע עליהם. אחד זה, האם הסביבה המיידית שלהם היא תומכת? האם בבית ספר יגידו שהוא שהיד, ובשכונה יגידו זה וזה? או יגידו, וואלה, זה מה שחסר לנו, המשוגע הזה עכשיו וכו'. זה דבר אחד שמשפיע. דבר שני זה המשפחה שלהם. החמאס, למשל, כל המחבלים הטרוריסטים המתאבדים שאנחנו דיברנו איתם, הפרידו אותם בשבועות האחרונים מהמשפחה שלהם. כי אם המשפחה יודעת, גם אלה שאומרים, יופי, והבן שלנו וזה, אם הם יודעים על זה לפני כן, הם לא נותנים שזה יקרה. ולכן, להרוס בתים, לגרש, לפגוע כלכלית, זה לא הדברים שאנחנו הכי נהנים מהם ב... חוק זכויות האדם, אבל צריך לזכור שהזכות הבסיסית של האדם זה לחיות, אחר כך לדבר על הדברים האחרים. כן. ולכן, יש מה לעשות בזה. גבולות בני הגנה. ישראל זכאית לגבולות בני הגנה. זו הבשורה טובה, נכון. הבשורה הטובה בעיקר שזה כבר מוכח ומוכר. אנחנו יודעים שנים שאנחנו צריכים את זה, מה לעשות? אחרי 67, תספה עצרת האום המועצה, מועצת הביטחון של האום, והחליטה על החלטה שאנחנו לא אוהבים אותה, שנקראת 242. בהחלטה הזאת אנחנו לא אוהבים, כתוב שישראל תיסוג משטחים כבושים, אפילו לא מהשטחים, אלא משטחים. טריטורי, זה לא די טריטורי. ולאן היא תיסוג, כתוב, לגבולות מוסכמים, מוגנים, אם אני זוכר, secured borders, agreed and secured borders. ב-2004 קיבלנו מכתב מנשיא ארצות הברית, דאז, שאומר, זה לא רק זה, אלא ישראל זכאית לגבולות בני הגנה, defensible borders, שבהם היא יכולה להגן על עצמה בכוחות עצמה. כל מילה חשובה, מה שעוד יותר חשוב זה החתימות. המכתב הזה חתומים ראשי שתי המפלגות,
חתומה לזה הסנאטורית המבריקה מניו יורק, הילרי קלינטון, חתומה על המכתב הזה. אפילו ה-unknown congressman משיקגו, רם אמנואל, חתום על המכתב הזה. ולכן הוא חשוב מבחינתנו. אבל גם שם לא כתוב מה זה גבולות בני הגנה. ברור שלא יכול להיות קווי 67, כי הם הסיבה למלחמה, מלחמת ששת הימים. שזה לא כתוב שישראל תיסוג לקווים שהייתה לפני כן, אתה יכולה להיות. פשוט תיסוג מה שאנחנו קוראים הקו הירוק. לא כתוב את זה. למה? כי הבינו שהגבולות האלה של מדינה כל כך קצרה, שמתרכזים בה, במדינה הזאת, שהמרחק מחוף הים עד טולקרם, הוא מרחק בין JFK ללגרדיה, זה מספר טוב בציבור האמריקאי, לא רק שאי אפשר להגן עליה טוב, אלא גם היא בדיוק הסיבה, הפיתוי לחתוך את המדינה הזאת ולפגוע בה. ולכן נשאלת השאלה, איפה הגבולות האלה? אני רוצה לנסות להסביר לכם את זה בשיטה שנקראת בתקשורת, מה שאתה לא מסוגל להסביר לדודה הזקנה שלך בשלוש דקות, אז ננסה להסביר לקבוצה של אנשים. אז קחו זמן. הירדן, בקעת הירדן, היא גבולה המזרחי של ישראל, ואין בלתה. למה? משלוש סיבות. אחת, צריך עומק אסטרטגי. המרחק הממוצע בין הירדן לים התיכון הוא 64 קילומטר. Rest my case. 40 מייל, זה יוצא אפילו יותר טוב. אתם יודעים למה? כי זה המרחק מסביב לאונייה אמריקאית שאסור להיכנס לה בלי רשות הקפטן. אני יודע, כשהייתי סגן הרמטכ"ל, נכנס היום אחד הנספח בשגריר האמריקאי, כולם זוהמים, הם זוהמים. אומרים לי, אחד הטילים הבליסטיים שלכם נפל ליד נושאת מטוסים שלנו. אז אני עשיתי, קודם ששאלתי מה זה ליד, אמרו לי 20 מייל. אמרתי, טוב, 20 מייל במושגים ישראלים, אבל ניסיתי להיות ככה, לפרק את האווירה קצת. זה. אמרתי, חשבנו שזה נושאת מטוסים שלנו. אמרו לי, it's not funny at all. אסור להיכנס 40 מייל בלי לבקש אישור מהקפטן, והטיל שלכם לא ביקש אישור מהקפטן. אז העניין הזה יסתדר. דבר שני, אנחנו צריכים מקום שנוכל להגן עליו, על עצמנו, נגד התקפה מבחוץ. אין כמו בקעת הירדן. גיאוגרפית, היסטורית, קו המים, גובה טופוגרפי בין 900 ל-1100, 1400 בעצם, מטר בין הגובה של הבקעה לגב ההר, חמישה מעברים בלבד שחותכים את ה... רכס הזה, ומה עוד שבקעת הירדן היא לא מיושבת. אפילו ישראלים יש בה בערך קצת יותר מחצי מה שהיה בגוש קטיף, ומעט מאוד פלסטינים. ודבר שלישי, בשביל להילחם, הדבר השלישי שגבולות בני הגנה צריכים לעשות, זה לתת לך אפשרות להילחם אפקטיבית בטרור. לא נלחמים בטרור אפקטיבית אם אתה לא מחזיק את המעטפת. מבחינה זאת, בקעת הירדן היא הגבול, או היא נקרא לה לא רק עוטף ירושלים, אלא עוטף ישראל. אם אתה לא עושה את זה, מהר מאוד נכנסים, זה הולך, יש בחירות כאילו דמוקרטיות, נכנסים, החמאס משתלט, נכנסים האיראנים, והלחל הזה, אתה צריך אזור מפורז, והדרך היחידה להחזיק אזור מפורז זה להחזיק את המעטפת שלו. אתה משתורם כולך, כן. זה גם גבולות ההפתחה דרך אגב. אהה, נכון. וזה נוגד למה שז'אבו אמר, עם כל הכבוד לו, שתי גבולות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. כן. ז'אבו הוא ג'בוטינסקי, למי שלא מתנצב בג'אבון המקומי, ורוב הישראלים שייכים את כל הנימוקים האלה, ומה היה בסן רמו וזה, בישראל יש קו פרשת מים, פחות או יותר מלחמת יום הכיפורים. כל מה שמעבר לזה הוא ממוקם איפשהו בר כוכבא, משה רבינו הדינוזאורים. זאת אומרת, מחלקת ה... היה פעם משהו בהיסטוריה כנראה כזה. אבל זה נכון, אני כל ההנמקה והדברים שאני אומר מסתובבים על ביטחון לאומי. הם לא עוסקים בסוגיה עוד יותר חשובה, והיא הסוגיה הלאומית שהיא צריכה להיות המכריעה בהרבה דברים, מקובל.
היתרון בלדבר על דברים ביטחוניים זה, זה שאנחנו מדברים באותה שפה, ואפשר להתווכח שאתה חורג. ברגע שאמרת גבולות ההבטחה, אני לא יודע בקהל פה, אבל ברוב הקהל בישראל חצי אומרים וואלה, זה עוד פעם מהחשוכים האלה, זה אומר אלה עם הכפייה הדתית. אתה נכנס לדבר שמאוד מאוד קשה לדבר איתו, לא רק עם אנשים בחוץ, אלא עם אנשים בפנים, אנשים בתוך ישראל. ולכן אני חושב שהשיקולים הלאומיים הם גוברים, מקובל עליי. אני הייתי זה שביקש מרבין, א', שבראש המשלחת מסע ומתן עם ירדן לא יעמוד גנרל, ושניים, אני סירבתי להיות אחראי על ועדת הגבולות. וטענתי שזה לא נושא ביטחוני, שזה נושא לאומי, ואכן מינו לזה מישהו אחר. זה לא הפריע לו בארבע בבוקר, לפני החתימה, לא בארבע, בשתיים בלילה, להגיד לי, וואלה, צריך לסגור את זה, תשב עם שורדו ותסגרו את ה-13 נקודות השניות במחלוקת לאורך הגבול. ולכן האמירה הזאת, כשאמרתי כאן, היא בסופו של דבר מסבירה למה ארצי גבולות בני הגנה. דרך אגב, במצרים יש לנו, בדרום יש לנו, למה? כי סיני מפורזת. אם סיני לא תהיה מפורזת, לא חשוב אם זה טרור או צבא וכולי, כל ההסכם הזה הלך לזה. בסוריה יש לנו את זה, בגלל שסוריה כבר לא תהיה סוריה, ובגלל שהשכלנו לא ללכת להסכם עם הסורים על הגולן, מה שהיה מציב לנו עכשיו את הסוגיות של הכנרת ושל אייסיס, של דאש, בבת אחת. ונשאר הגבול המזרחי, מדינת ישראל, בלי להיכנס לוויכוח שהוא לגיטימי, אם היא צריכה לספח, האם זה עניין של ריבונות, אני חושב שכן, אבל אני לא חושב שצריך לספח עכשיו, או האם שליטה צבאית מלאה. איפה ומה? אני בעד נוסחת רבין. Less than a state, והירדן, ירושלים, בריבונות ישראלית ובלבד, ובסופו של דבר בקעת הירדן בכל הסכם תהיה הגבול, בקעת הירדן במובן הרחב של המילה, נאמר, כן, תהיה, זה אומר הרחסים ששולטים על בקעת הירדן, תהיה בשליטה ישראלית, שהתפקח, ריבונות, שליטה, אבל לקיים את זה. שלוש נקודות ככה בדרך, ארבע. איראן. איראן היא עדיין האיום הגדול מבחינה ביטחונית, בגלל שהאיראנים מתכוונים להגיע ליכולת גרעינית. מי שמפתח לא רק יכולת גרעינית, וקור מים כבדים, וסרקזות, במתקדמות, ובונה טילים בליסטיים ארוכי טווח, לא מתכוון לשים בקצה שלהם ביצת הפתעה. הוא עושה את זה מסיבות אחרות. ההסכם הזה עם איראן הוא הסכם רע, בגלל שהוא נותן לגיטימציה בסיסית במשך הזמן לאיראן להפוך לגרעיני. ואני רוצה להגיד לכם נימוק, תראו מה יפה בשיטת המקרו, במקום שאני אתחיל עכשיו שעה להסביר למה זה רע, ולמה זה איום משולש, ואנחנו מטרה, ואנחנו לא חלשים, אנחנו מטרה קטנה, ויזלוג לארגוני הטרור, ויעשה מרוץ חימוש גרעיני במזרח התיכון, כי לא ירצו שתהיה פצצה שיט גרעינית. אני אתן לכם נימוק במשפט אחד הרבה יותר חזק, והוא, אם איראן תהיה גרעינית, כל הבעיות של המזרח התיכון יישארו אותו דבר, חלקן יחמירו, וטופט וויזט שרי, תהיה לנו עוד בעיה, מגה בעיה, שנקראת איראן גרעינית. כלומר, אתה עושה עסקים כאלה, אם יש לך מין לתת ולקחת בנוצר, אתה עובר ממצב אחד למצב חדש, ואומר, במצב החדש יש לו המון חסרונות, אבל יש לו גם יתרונות. זאת אומרת, יש סיבה למה אני עושה את זה. עם איראן אין כזה. הכל יהיה יותר רע במובן הזה. ולכן, ישראל צריכה להיות מוכנה, כן, להפעיל כוח. האם ישראל יכולה לעשות את זה? כן. האם ישראל יכולה לבד, single-ended, למנוע מאיראן להיות גרעינית?
מסובך. אפשר לעשות את זה, יש לנו יכולת, אבל בניגוד לאמריקאים שהיכולת שלהם היא שהם לא יעשו את זה, אבל להפעיל את זה 3-4 חודשים, אנחנו זה יותר עקיצה מאוד מכאיבה נקרא לזה. אבל אם היא נעשית על המטרות הנכונות בזמן הנכון, היא מטלטלת את הסירה והיא לא נותנת לעולם להמשיך לשבת ולא לעשות כלום. זה לא המצב כרגע דרך אגב. יש הסכם לא טוב עם איראן, איראן תהיה זעירה בו בשנים הקרובות, ואחר כך מתי שהוא, היא תחצה את הקו. וכל מי שחושב ששינויי ממשל וכולי ישנו את זה, אני חושב שהוא טועה, אני לא ראיתי אף פעם ממשל חדש יותר דמוקרטי, יותר ליברלי, שהוא מרשה לעצמו להיות פחות פטריוטי מהקודמים לו. וכיוון שזה נתפס באיראן, כי אנחנו נגד כל העולם, ואיראן רוצה הגמוניה אזורית, ואיראן טוענת, מה שעוד הוא טענה בזמנו, שאם אתה, אם אתה אין לך יכולת גרעינית, כולם דורכים עליך, ואם יש לך יכולת גרעינית, אתה נהיה חבר במועדון המכובן. לכן האיום הזה לא קטן, אנחנו צריכים להדק את הקשרים בארצות הברית, דווקא בשביל לאפשר את ה... אתם עומדים כאן לכם קומות, או מהסיפור, לפני שנים פעם שאלו, אם יש שריפה בלובר ויש לך רק תמונה אחת לקחת, אין יותר, מה אתה לוקח? אז כולם אמרו כמובן את המונליזה, וזה, אני זוכר אחד שעד היום אני זוכר את התשובה המקורית שלו, הוא אמר, אני הייתי לוקח את התמונה של רמברנט, נקראת קצין חיל הפרשים המלכותי, כזה על סוס שהוא מסתכל אחורנית, יש תמונה ידועה, שאלו אותו למה דווקא זו, אמר, היא הכי קרובה לדלת היציאה. לכן, גם אני הרבה פעמים בהרצאות כאלה, וזה אני מתיישב הכי קרוב לדלת וכולי. מצרים. המצרים הם אחד הדברים הכי טובים שקרו לנו. גם בגלל ההסכם, גם בגלל המהפכה, שהיא לא נורא דמוקרטית, אבל היא בכיוון הנכון, שמונעת טבעת כזאת של אחים מוסלמים מטורקיה עד מצרים, גם בגלל הלחימה שלהם בטרור, ולכן ישראל צריכה לעזור למצרים כמיטב יכולתה. קרה לנו אסון קטן בדרך עכשיו. איך נגיד אותו? תראו, אני הייתי יועץ הביטחון למי ששני ראשי ממשלה. בוא נעשה לכם תסריט קצרצר כזה, איך נראית פגישת עבודה כזאת בבוקר עם ראש ממשלה. אומר, בוקר טוב, הוא אומר, שמע, קרה לנו בעיה. אתה זוכר שטבענו ממצרים על הפיצוצים שהיו וזה כסף? אז קרה לנו, קרתה לנו תקלה גדולה, זכינו בתביעה ב-1.7 מיליארד דולר. אז הוא אומר, רגע, אי אפשר לי, בואו נרדד להם את זה, לפרוס להם את זה, אולי נוותר על חלק. הוא אומר, אי אפשר, זה חברות ציבוריות ישראליות, אתה לא יכול להגיד להם את זה. ואז אומרים, רגע, אז מה נעשה, אולי ניתן להם גז. אומרים, כן, אבל אנחנו בדיוק רוצים לחתום עם טורקיה על הסכם של זה, ולא יספיק לכולם. ואז היועץ אומר, תשמע, עם טורקיה צריך להיזהר, כי למרות מה שעוזי דיין אמר שצריך להגיע איתם להסדר, בוא לא נכניס לפוטין אצבע בעין. הוא יתרגז מזה, וזה ודאי לא אינטרס שלנו. וככה מגלגלים, אומרים, אוקיי, מה עושים, מה לא עושים, מה נמנעים וכולי. אז היועץ לביטחון לאומי הולך ונכנס העוזר הפוליטי האישי על הסוגיה הבאמת חשובה שלהם, הוא אומר, עזוב אותך מאובמה הנשיא. כל הדברים האלה, פוטין, מה אנחנו עושים עם אורן חזן, בדיוק? ככה זה נראה. איפה היינו שהגעתי לאורן חזן? בטורקיה. במצרים. מצרים זה מאבק לא סגור. האחים המוסלמים הם עקשנים, חיים במצרים, 29, נכון? התחילה הזה. אלה עם נשימה ארוכה, זה לא בדיוק שאתה נותן להם מכה והם נעלבים והולכים. סוריה. סוריה לא תהיה מה שהייתה. יש לזה יתרון גדול במובן שמבחינת צבאית האיומים על ישראל הם הרבה יותר קטנים. הבעיה היא שכל הכל, סוריה נלחמה בתוך עצמה, אז אנחנו אמרנו, בסדר, לא מתערבים.
ואפילו זה היה מישהו שאמר שעל זה כתבו את השיר אלי אלי שלא ייגמר לעולם. אבל כשזה מתחיל לגלוש מסוריה זה בעייתי, זה מתחיל לגלוש, ועכשיו טורקיה ורוסיה יש בזה איום שזה גולש, לאן זה יגלוש, או על ירדן או על לבנון. בקיצור, לכן אין לנו ברירה אלא להגיד ככה, אנחנו אוהבים את הסורים נגיף מוחלש, מבחינה זו זה בסדר. מה שנראה לי חשוב היום, אחד, זה עניין הגבולות, כלומר, לא להגן על כל איום נגד אזרחים ישראלים. זה לא רק ירי, זה יכול להיות גם טילי יבשה ים לחיזבאללה שהתקפו ב... יכולים לתקוף למשל שדות של גז של... אנחנו מעדיפים שבגבול הישראלי-סורי יהיה כוח שאפשר להרתיע אותו. לא אומר לדבר איתו, אבל להרתיע אותו. היום שני שליש מהגבול הזה תפוסים על ידי ג'ובת נוסרה. שזה בשורה לא טובה, למרות שכוחם הצבאי הוא לא גדול, זה נכון. אבל לראות כמה רקטות או מרגמות על יישוב ישראלי, לא צריך כוח נורא גדול. ולכן אנחנו אמביוולנטים בעניין הזה. כמו, אתם יודעים מה זה מיקס פילינגס, רגשות מעורבים, אתה רואה את החותנת שלך נוסעת עם האוטו החדש שלך שקנית אתמול ומתרסקת מעבר לצוק, זה נקרא רגשות מעורבים. אנחנו, בואו אני אגיד כך, לדעתי ישראל לא צריכה לגרום להפלת אסד. לא כי אנחנו חברים שלו ולא כי אנחנו צריכים לחזק אותו, אבל אנחנו, זה לא טוב מבחינתנו במשוואה הזאת שהוא בכלל לא יהיה. עדיף לנו צבא סורי על הגבול בגולן, עדיף לנו אפילו חיזבאללה מאשר כוחות שאין לנו אפילו לא אמצעי או יכולת להרתיע אותם. אז זה מסובך, נכון? דרך אגב, זה, אם אתם רוצים לדעת מי ישראלי, תבואו אליו באנגלית, תציבו לו איזושהי שאלה באנגלית, אם אחד משני המשפטים הראשונים שהישראלי עונה הוא It's very complicated, סימן שהוא ישראלי, נכון? הישראלים הכל מסובך, הכל מורכב, הכל זה, בסוף לא כל כך. יש איזשהו סיכוי שאנחנו יכולים ללחוץ על מדינה קורדית? צבי שואל אם יש סיכוי שיכולים ללחוץ על מדינה קורדית. התשובה היא כן, אבל היכולת שלנו להשפיע בסוריה היא לא גדולה. אני חושב שסוריה היא בדרך להתפורר להיות כל מיני ככה מדינונות, אוטונומיות, הלאווים נגיד בלטקיה ובערי אנצריה. יש שם שני מיעוטים מאוד חשובים לנו. אחד זה הדרוזים. אנחנו בעד אוטונומיה דרוזית, בער דרוז ובמורדות החרמון. וכל דבר שקודם לעזור לדרוזים בזה, צריך לעשות. עוד פעם, לא כאם האחים הכי טובים שלנו, אבל א', זה טוב לנו, בגלל שהאחים הדרוזים שלנו בישראל הם באמת האחים שלנו. וב', בגלל שכל מקום שיהיה לנו מקומות שהם לא אויבים, ויש לי תמשיג בשיח, אולי אפילו עוזרים מידה מסוימת, חלק הדרומי של סוריה טוב לנו. תביא אלה נקודה מאוד חשובה. אחרי שיגמרו את כל העניינים הפלסטינים, ידברו פה שם וכולי, יבוא עם אחד ויגיד, אתה זוכר שאמרת מדינה אמיתית, אנחנו עם אמיתי בלי מדינה. וזה הקורדים. כמה קורדים יש? למעלה מ-35 מיליון. נמצאים בארבעה מקומות, הכל בסביבה גיאוגרפית, יש לזה שפה, יש לזה תרבות, יש לזה מורשת. הגנרל הכי גדול במזרח התיכון, לפי כל עמדות עמי ערב, הוא סלאח א-דין איובי. סלאח א-דין איובי הוא קורדי, היה קורדי. נולד וגדל במקום קטן בשם תקרית. אתם זוכרים שסדאם חוסיין תמיד היה אומר שהוא מתקרית? עיירה שעפולה מעצמה גרעינית לידה? למה? כי סלאח א-דין איובי גדל שם. ולכן טוב לישראל. הם מאוד זהירים. אני חושב שמה שיותר סביר שיקרה זה שהקורדיש ריג'נל גוורמנט בעיראק, שדרך אגב ישראלים יכולים לטוס אליה,
וחלקם אפילו לחזור גם. משרד החוץ עם דרכון, כולל דרכון ישראלי, לא עובר דרך בגדד. אני חושב שאנחנו צריכים לתמוך. אני עסקתי בזה די הרבה, גם פורמלית וגם לא פורמלית. הקורדים נורא נורא זהירים. לא את האמת. מאוד זהירים. וכאן עוד פעם, נחזור לשיחה, אז הוא אומר, תשמע, הקורדים, בואו נעשה איתם איזה מהלך, חייבת הביטחון לאומי, אומר, תשמע, זה לא הזמן להכניס אצבע לעיניים של הטורקים, אנחנו רוצים להסתדר. זה אומר, אולי נתמוך בחלק פה, לא בחלק שם. בקיצור, החיים מסובכים. מה אתה חושב? רגע, רק שנייה, תכף. אני פשוט, באבונותיי, אני גלשתי מהזמן, לכן אני רוצה לעשות איזה סיכום, ואז אני אפתח את זה. אני לא דיברתי על הפלסטינים. מגיע להם יותר זמן שאני אדבר פה עכשיו ממה שאני אעשה, אבל אני אגיד לכם בצורה פשוטה כך. לא יהיה בזמן הקרוב הסכם שלום קבוע עם הפלסטינים. זה כבר נכון הרבה שנים, יותר מ-10. למה? כי לא יהיה מנהיג פלסטיני שיחתום על הסכם שמתחיל במילים End of conflict, no more claims. לא יהיה כזה. אני אמרתי את זה לברק שהוא נסע לקמפ דיוויד שזה לא יקרה. למה? כי ברגע שהוא יעשה את זה, ירושלים יגידו, הוא מכר ליהודים את מה שצלח הדין שחרר. לא יהיה בענייני הפליטים, בגלל שהוא לא מאמין שיש לו מנדט מהפזורה הפלסטינית לחתום על הסכם של ויתור על החלום, לא על תנאים הזה, על החלום, no more claims. אין חיה כזאת, זה לא יקרה. שלא לדבר על זה, אבו מאזן שגם אין לו כוח, מעשית, אם לא היה שלטון ישראלי, שלטה ישראלית ביהודה ושומרון, אבו מאזן היה שורד 18 שעות. ואם היו בחירות דמוקרטיות אמיתיות, חמאס היה מקבל למעלה מ-80% היום, לפני שאנחנו מתקדמים יותר. ולכן עם הפלסטינים צריך לשאוף לדברים הרבה יותר פשוטים. אני לא אוהב את הסיפור הזה של to manage the crisis וזה, אבל צריך לשפר את הדברים הפשוטים, כלכליים, הדברים שאפשר זה קצת יותר הפרדה, קצת פחות ביקורת וכו', לא לפגוע בעתיד לבוא, לא לעשות דברים שיקלקלו, ולעמוד על האינטרסים שלנו, שהם ירושלים אין על מה לדבר, אפס זכות שיבה ובקעת הירדן. זה לא אומר, אל תתחילו אותי עכשיו, אם תתחילו אותי מה עם הגבעה פה ומה ליד איתמר. זה שטות שאנחנו עושים, שמתפרחים בינינו, והפלסטינים כבר 20 שנה, 30 שנה אומרים, גבולות 67, פה בא זה, אומר ברליב, אומר אפשר לתקן, אפרים סני אומר אולי נשים מצלמות במעברים, את מי זה מעניין בכלל? פלסטינים לא סופרים בכלל את כל ההבדלים האלה. איך הם אמרו לי פעם על מה שאמרתי? אומרים, זה שושנה ארבלי אלמוזלינו אמרה בווינה כבר לפני. אמרתי, מי זו שושנה ארבלי אלמוזלינו? אמרו, לא, יש לזה זה, גם עוזי בן זימן, כתב בארץ, לא יאומן, כאילו. אומרים, אצלכם הכל גרנד פלן. זוכר שאמנון ליפקין שחק אמרתי, וואלה, לבית שהיה לנו פלן, אחר כך נדבר על גרנד פלן, קודם כל, שיהיה זה. ולכן, זה המצב. סיכום. הדבר הזה, כפי שנדמה לי, מי אמר חיים, נכון? שככה אתם תצאו מדוקאים או זה. אז בואו אני רוצה להסביר לכם למה לא צריך לצאת מדוקאים. אחד, יש מזרח תיכון חדש, אבל לא זה ששימון חשב עליו. במזרח התיכון החדש, יש אומרים חדש, במזרח התיכון החדש, יש קווי הפרדה שונים ממה שהיו פעם. פעם במזרח התיכון, היו יהודים ומוסלמים, ישראלים וערבים. היום יש קווים חדשים, אלה שנלחמים בטרור ואלה שלא, אלה שבעד איראן ואלה שנגד. אלה שבעד הסטטוס קוו, שזה ישראל, מצרים, ירדן, סעודיה, חלק מהמפרציות, יש עוד. אומרים, וואלה, אל תשנו לנו את החיים, בואו נשפר את הדברים שקיימים. ולכן נוצרות, לא ייווצרו בריתות אזוריות, כן, מה שאומר, המסמך הסעודי, הליגה הערבית, אין יותר את הדברים האלה, לא יהיו גם. אבל דברים בילטרליים, שאפשר לסכם אותם, אפשר ללכת איתם, זאת עם טורקיה, ובוודאי עם מצרים, ובוודאי עם ערב הסעודית, אבל לא הם מתחילים לספר את זה לחבר'ה וכו'.
זה אפשר לעשות דבר שונה לגמרי. ובמקום הזה מעמדנו טוב. דבר שני, כמדינה, אנחנו מתקדמים, אני מציע לכם מבחן נורא פשוט. קחו 40 שנה אחורנית, פלסטיני, מצרי, סורי, ירדני, לא יודע, עיראקי, קחו כל אחד מזרח תיכון וישראלי, ותשאלו איפה היינו לפני 40 שנה ואיפה אנחנו היום, אחד על אחד. ותראו שהמצב של מדינת ישראל הוא לא יאומן טוב במקרה הזה. לא פתרנו את כל הדברים, שווה זה. יתרה מזאת, אנחנו הולכים ופותרים דברים שצביקה ואני היינו צעירים, לא האמנו שהם יפתרו. אחד זה האנרגיה והשני זה המים. זה היה חלום. אפילו הצענו, אני זוכר פעם ביחידה, לקדוח באלכסון לסעודיה בשביל לשתות קצת נפט מזה במזרח התיכון. אמרנו שישראל נקראת ה-Holy Land, כי כל הזמן עושים בהול סחורים, ולכן זה. אנחנו, מבחינה זאת, מצבנו טוב. אז נא לאסוף את הילדים, ולהגיד, לא הבטחנו יונה עם מלא של זית, ואם הבטחנו טעינו, זה לא ייקח כל כך מהר. אבל אתם, אם תצטרכו לכם על המדינה הזאת, תעשו את זה בתנאים יותר טובים מה שאנחנו עשינו ביום הכיפורים, ואנחנו ידענו שאנחנו עושים את זה בתנאים יותר טובים מה שההורים שלי נלחמו מלחמת השחרור, והם תמיד הזכירו לי שזה לא אירופה של שנות ה-40. אחרון, אחרון, אחרון חביב, אני נפגש עם הרבה מאוד ערבים, וגם כאלה שהם לא ערבים, מי זה? איראנים, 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 המשפט השני שלהם, אנחנו לא ערבים, הבנו חבר'ה, בסדר? בואו נמשיך הלאה, לא, תמיד מדגישים את זה מיד, ואני מדבר על איראנים אמיתיים, לא פרופסור איראניאן פצקה, אלה חיות מחמד מנורס קרוליינה וכו'. פעם הם היו אומרים לי, וואלה, אנחנו שונאים אתכם. היום הם לא אומרים את זה, הם אומרים, אתם יודעים מה? הם אומרים, אנחנו מקנאים בכם. אנחנו אוהבים אתכם, יש לנו בעיות, אנחנו לא ציונים, אבל בלילה, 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 כשאנחנו חולמים על איך תראה החברה והמדינה שלנו לעתיד לבוא בתוך כל העניין הזה, אז אנחנו חושבים על מה אתם הצלחתם לעשות. מדינה דמוקרטית, יציבה, חופשית, חזקה מבחינה כלכלית, חזקה מבחינה ביטחונית, החינוך נחשב אצלה חשוב, גם אם אצל חלק זה מהשפה ולחוץ, בטח במקום הזה לא צריך להסביר את זה, ואומרים, אתם פעם, בערוב הימים, בעתיד, שנעבור את כל האביב הערבי, שגם הם לא קוראים לו אביב, אתם תהיו הרואו מודל שלנו. אתם תהיו, הם אומרים, אור לערבים. תודה רבה. אנחנו לדעתי עברנו את הזמן, אז... בוא אני אגיד לך איפה אנחנו, יש לנו שלוש דקות. לא, אתה צריך לדבר למיקרופון, רק אני סבלתי. אוקיי, יש לנו עוד שלוש דקות, כי חבר הכנסת יצחק הרצוג, ראש האופוזיציה, הוא בדרך לפה, כמו בשיטת המיטה החמה. אז יש לנו שלוש דקות. המילה בדרך לפה זה מאחר. לא, לא, הוא פה לבד, בלובי. הוא בלובי. אבל איך אומרים שירה קקטה? שלוש דקות. אפשר? בבקשה. לא, אני אשאל. שאלה קצר, מה אתה חושב על כניסה של רוסיה לאזור? כניסה של רוסיה לאזור. הכניסה של רוסיה לאזור היא לא בגללנו, קודם כל סוף סוף משהו שאנחנו לא אחראים אליו. במידה מסוימת לדעתי היא גם בגלל, גם בגלל וקום אמריקאי ודברים שונים, אני לא כך רוצה להיכנס לעניין המדיניות האמריקאית, וגם בגלל אוקראינה. טוב לרוסים דבר כזה, יש עוד מקום שיש בו חילוקי דעות, בסוף זה טוב שיש כמה מקומות, כי אז אפשר לעשות check and balance וכולי. מבחינתנו, המדיניות הישראלית נשארת אותו דבר, אנחנו צריכים להיות מתואמים עם הרוסים, אנחנו צריכים, בואו אני אגיד לכם בשקט, לא להרגיז את הרוסים, בטח לא לצורך, ובעיקר ליצור תאום שימנע חיכוכים שיכולים להביא, במזרח התיכון אין יותר דברים מקומיים, כל דבר מקומי טרח נהיה אזורים. פעם מטוס שהיה נופל באיזה מקום לא היה עושה מאומה כזאת, זה נכון גם לגבינו, ולכן התיאום איתה מאוד מאוד חשוב. בסופו של דבר
זה עניין של גישה אסטרטגית. אני חושב שצריך להתכונן לסוריה מפוצלת. ולכן יחסי החוץ של ישראל שצריכים להשתפר עם ארצות הברית, אבל הם טובים במידה סבירה. אני הייתי בשתי פגישות עם פוטין, פגישות אחרות ברוסיה, נבנו נכון. אנחנו לא the best allies, אבל אנחנו כן מתואמים. שאלה אחרונה, שאלה אחרונה. לא, אי אפשר, גם הוא ביקש זה. ואף בחורה לא, לא יכול להיות. קואליציה הסונית שנוצרה עכשיו 34-7 מדינות, לא יודע כמה, יש לנו איזשהו יחסים איתם, אנחנו מתואמים אותם באיזשהו? אנחנו לא מתואמים בשום אופן עם הסונים בשום צורה, אנחנו גם לא יכולים להיות מתואמים, כי כל התפיסה שלהם, אמרתי לכם, היא גל שמוחק גבולות, שמדבר על חליפות וכו'. אנחנו, מבחינה צבאית, הסונים הם לא כוח כזה חזק, אבל מבחינה מדינית נקרא לזה, יכול מאוד להיות שההתפרות של סוריה תוביל לזה שתהיה מדינונת הלאווית ומשהו קורדי ומשהו דרוזי וסוג של מדינה סונית. במידה מסוימת, מדינה סונית בסוריה היא לא דבר רע במלחמה נגד אייסיס, זאת אומרת, זה שם פלגים שונים. ולכן תראו, הדבר האמיתי שאנחנו יכולים להגיד זה שאנחנו לא באמת נשפיע על זה מאוד, ואנחנו צריכים ליצור מצב שאנחנו קוראים נכון וכולי את התמונה. לא נשפיע אם תהיה או לא תהיה. אם תהיה, אנחנו צריכים לא להתחכך שלא לצורך, לחשוב שנוכל לעשות איתם ברית או משהו כזה לא ריאלי. בחורה, זה כלל יסוד, לא ייתכן שכל השואלים הם בחורים. יש בחורה שרוצה לשאול משהו? אתה ובענייני ניתוח לשינוי מין? רבותיי, מה? רגע, בוז'י פה כבר? כן. רבותיי, הגיע חבר הכנסת בוז'י הרצוג, ולכן נעמתם לי מאוד, להתראות בלימודים הבאים. תודה. היה מרתק, היה מעניין, ועכשיו עוד איזה...